היה טרגדיה איומה במיאמי, שהיה שם איזה אחד, רבי, בן איזה 50, והיה עושה שיעורים לנשים, ואני מעולם לא הסכמתי לסוגיה הזאת לעשות שיעור לנשים. עכשיו, אם אתם רואים רבנים שעושים שיעור לנשים, אולי זה חד פעמי, אולי זה איזה עצרת, פעם אחת נתן שיעור וברח, מה שנקרא פגע וברח, אבל באופן תמידי, לעשות שיעור באופן עקבי כל הזמן עם אותם נשים, והן באות לשאול אותו שאלות, ומתחילות להכין לו אורגה לשבת, ומתחילות לדבר איתו, ולקשקש איתו, והוא מתחיל להיות היועץ שלהם, שומר נפשו ירחק מהדבר הזה. כמה דברים חמורים, הבחור הזה במיאמי, ואני בכוונה קורא לו בחור ולא רב, כי תשמעו איזה תקלה חמורה יצא איתו, שהוא עשה שיעור לנשים, ובסוף נתפס שהיה לו רומן עם החברה של הבת שלו, שבת 19, שבאה לשמוע אותו בשיעורי התורה שלו. אחרי זה סילקו אותו, והיה שם בלגן במיאמי, סילקו אותו לקנדה, ובקנדה עוד הפעם הוא נפל עם אישה. אתה מבין מה זה? אז זה כמו מאש. יש כאלה רבנים עושים קבלת קהל לנשים. אני לא יודע מאיפה הדבר הזה בכלל יצאה. זה חמור כמו אש. מה אתה עושה קבלת קהל לנשים? מה? זה חמור, אני לא מבין, אנשים מרגישים את עצמם שהם מקובלים, ואז הוא אומר, בוא, אני אברך אותך, שם את הראש שלו, נוגע בראש שלה, נוגע ב... מה זה הדברים האלה? ואחרי זה, שאלה פלא, למה אנחנו בגלות? פלא, למה זועבי שחתה את הממשלה עוד הפעם? פלא. אז עכשיו, כותב המערכו, כיוון שגברים למדו תורה, אז אין להם שום טעם לרדת לגיינם, כי אם הם יורדים לגיינם, לא שולט בהם האש. אבל נשים לא לומדות תורה. אז כיוון שאישה לא לומדת תורה, היא יכולה לרדת לגיהנם, היא שלוט בה האש ושורפת את הזוהמה שלה. מה ישרוף את הזוהמה שלי? עוד הפעם גלגול, יסורים של העולם הזה. עוד הפעם כנסת, עוד הפעם צבא, עוד הפעם משכנתה, עוד הפעם חיתולים, עוד הפעם תן לי הקשב. כל הסוגיות האלה מחלות את הזוהמה שעליך. אבל אצל אישה היא לא לומדת תורה, אז האש של גיהנם יכולה לשלוט בה. לכן היא לא מתגלגלת, יורדת לגיהנם. הוא כן מתגלגל, כי אין לו שום טעם לרדת לגיהנם. כותב המערכו, אין אור של גיהנם שולטת בו, כמו שאמרו באלישע בן אבויה, לא מידה נידה וכו', ולכן מוכרחים האנשים להתגלגל למרי כוונותיהם תמורת גיהנם, ויש להם בזה רווח, כיוון שמוסיפים עוד מצוות על הגלגול הראשון. אני עליתי למעלה לשמיים, לא אני, פלוני עלה למעלה לשמיים. כל המצוות, הוא סיים את מה שהוא חייב. הוא סיים את מה שהוא חייב. אני בכוונה לא אומר, אני לא אומר הוא סיים את כל התרייג מצוות, כי לא חייב לסיים את כל התרייג. אתה כן חייב לסיים את המצוות שחייבות עליך, וכל השאר אתה יכול להשלים בעיבור. אני לא רוצה להיכנס לסוגיה הזאת בכלל. שיצא הספר שלי, מעשה מרכבה, מרכבות הגמול, מרכבה ד', הסברתי, וגם ה', הסברתי שם מה זה עיבור נשמה. אבל יש 11 מצוות, רבנו ארי כותב למערכו, 11 מצוות היה לו שהוא חייב לעשות אותם, ואם הוא לא יעשה אותם, חוזר עוד הפעם בגלגול. והוא אמר לו בדיוק את אותם 11, והמערכו עשה אותם. רבותיי, זה לא פייר. היה לי רבנו ארי, היה אומר לי איזה 11, הייתי עושה וסלמת. לא בא לעולם הזה יותר. אז מה? מי שבאמת ירא שמיים בתאור, הבאתי כמה וכמה מהמקובלים שכתבו את זה פה אחד. מי שירא שמיים בתאור ורוצה תיקון נפשו, יתפלל להקדוש ברוך הוא, תראה לי את הדרך, יזמנו לו את המצוות אליו. זה בדוק, זה מנוסה, זה מאורגן בכמה וכמה ספרים. הערכתי, יש לי שיעור שנקרא מה התיקון שלך, חלק א' וחלק ב'. תשמעו את השיעור הזה, שיעור מאוד יסודי, מאוד עיקרי. ושם הסברתי שמהשמיים יראו לך כבר מה התיקון שלך. אז עכשיו, הבן אדם עלה לשמיים, כל המצוות שהוא חייב, הוא יצא ידי חובה. יש לו קצת עבירות. לגיהנם הוא לא יכול ללכת, כי האש לא תשלוט בו, כי יש לו הרבה תורה. אז הוא יורד לעולם הזה, וכשהוא יורד לעולם הזה, על ידי היסורים של החיים האלה, הרי חז"ל אומרים בעירובין י"ג נוח לו שלא נברא, כי העולם הזה מייסר, העולם הזה לא כיף. על ידי היסורים של העולם הזה, מתחלה הזוהמה ממנו. כותב מערכו, יש לזה עוד פלוס, כי כשהוא יורד למטה, הוא אוסף עוד מצוות על הדרך. הוא מזכה עוד אנשים, הוא עושה עוד תורה. אז ממילא עכשיו כשהוא יעלה למעלה, הוא יעלה יותר גבוה, כי הוא קיבל יותר מצוות. לכאורה, יבוא השואל וישאל, אבל גם יכול לקלקל. הוא יכול לקלקל, ואם כך, אין לדבר סוף. הוא ירד לקלקל, ירד לקלקל, אז איפה אנחנו, אנה אנחנו באים? ולכן כשחזל אמרו, אין אור של גיהנם שולטת בו, זה דווקא תלמידי חכמים. תלמיד חכם אין אור של גיהנם שולטת בו, אבל עם הארץ, אדם פשוט, אחד שלא קבע איתים כמו שצריך לתורה, וכל שכן שהוא לא תלמיד חכם, גיהנם כן שולט בו. והראיה,
הספרים מלאים בגברים שהיו בגיהנם. אם אתה אומר שגיהנם לא שולט בשום גבר, אז כל גיהנם היה צריך להיות עזרת נשים. רק לנשים, וזה לא ככה. אתה רואה מלא מדרשים שאנחנו מוצאים שגם גברים נכנסים לשם, ואיך זה יכול להיות? אלא מאי, מדובר כאן על גברים שלא היו תלמידי חכמים, או חידוש חכמים.